שלום וברכה לכולם, יש לנו מסר מבנימין האוטיסט, והנה המסר. יהודים, יהודים, איפה השכל של כל היהודים? אני רוצה לבכות, לבכות על מה שקורה בעולם הזה, ואיך כל השנים, כל השנים אנחנו, עם ישראל, האמנו בכל השקרים שהרשעים מאכילים את כולנו, ולא רק את היהודים, אלא גם את הגויים. מאכילים אותם, גם את הגויים, שקרים. אנחנו עכשיו במצב קשה ביותר, כי כל עם ישראל כל יום בוכה, וזה לא משנה אם זה שבת או חג או איזה זמן אחר, כי כל יום חיילים מתים. צעירים מתוקים, יש ביניהם גם אפילו אבות מבוגרים למספר ילדים, ואלה שנחטפו עושים להם דברים איומים, איומים. ואיפה עם ישראל? מי עושה תשובה? אנחנו רואים כל יום שיש לנו מתים, שכל יום מתים עוד ויותר, עוד ועוד חיילים. ועכשיו רוצים גם לגייס את החרדים. למה את החרדים? הרי חצי מהחילונים לא הולכים לצבא. אז למה את החרדים? מי יתפלל עליהם? מי יבקש מהשם שיעזור להם? ואני רוצה שיהיה לכם ברור לכל העולם, שמשיח קיים כבר, ולא ייקח הרבה זמן עד שהמשיח יצטרך להתגלות. אוי לכל הרשעים, גם הגויים וגם היהודים. ובינתיים, החרדים, אלה שמאמינים בקדוש ברוך הוא בתורתו, עם הילדים שלהם, שעובדים את הקדוש ברוך הוא בתורתו, הם העתיד של עם ישראל. ומה שהרשעים עושים לחטופים, זה פשוט גורם להקי. ולמה בכלל משאירים את החטופים שם? עדיף לנסות להוציא אותם משם, כי הרוב נהרגו בדם קר במצבים שאני לא רוצה להגיד. אסור להגיד מה שהם עברו עד שהם מתו. אסור לי להגיד. עדיף לנסות להוציא אותם. וכמה ילדים, בחורים וגם בחורות יהודים, מתים כל יום. כל יום. למה? צריכים להילחם, להילחם נגד הסיטרא אחרא. מי שלא שייך לקדוש ברוך הוא ולתורתו, אין לו מה לעשות בארץ ישראל. ארץ ישראל כולו חייב להיות קדוש וקרוב אך ורק לקדוש ברוך הוא ולתורתו. זו ארץ הקודש. מי שנכנס לארץ הקודש עם רצון לחסל את הקדושה, בסופו של דבר ייעלם מהמציאות, פשוט הוא ייעלם, והוא לא יהיה קיים יותר, לא בעולם הזה ולא בשום מקום. בעניין המרכז של הרשעים, יש להם מקום מיוחד מבוסס ברומא, והם מאמינים בשטן, והם מתפללים לשטן, ללוציפר ימח שמו וזכרו, הוא חקוק בתוך התפילות שלהם, לוציפר ימח שמו וזכרו. בעתיד הלא רחוק, השם ישלח את השביט, עם יכולת להרוס את כל מה שהרשעים בנו בכדור הארץ. כל הדברים הרעים שהם עשו, הם ייעלמו יחד עם מה שהם בנו. בעתיד, רוב כדור הארץ יהיה מתחת למים, או ייקבר מתחת להרים שיתמוטטו עליהם. אבל ארץ ישראל עם כל הקדושתה תחזור להיות גלויה וגדולה וקדושה, ועם ישראל שוב יהיה בירושלים שתהיה מאוד גדולה ותהיה כמו בתקופת דוד המלך ושלמה המלך, ואף גוי לא יעיז להילחם נגד הקדוש ברוך הוא ונגד תורתו ונגד עם ישראל. הכוכב, השביט, יציל הרבה יהודים. זה לא בשביל להרוס את עם ישראל, זה בשביל להרוס את הרשעים. הכוכב הזה יבוא בשביל להרוס את הרשעים, לעצור אותם מכל התוכניות, לעצור אותם מכל התוכניות שלהם. כן, הם מפחדים מזה, מהכוכב, הרשעים מפחדים מהכוכב וגם מהקדוש ברוך הוא. הכי הם מפחדים מהקדוש ברוך הוא. אבל הכוכב הזה יבוא ויציל הרבה יהודים, וזה יעשה הרס גדול לרשעים. אפילו כמה שהרשעים בונים בונקרים מתחת לאדמה עם כל הטכנולוגיה המשוכללת שלהם, שהכי מתקדמת, כל זה לא יעזור להם, כי הקדוש ברוך הוא בעתיד הקרוב ישלח את השביט, והשביט כבר יגיע, ויש כבר סימנים שהוא לא רחוק, ואז אף אחד לא יוכל להסתתר מהקדוש ברוך הוא. ובגלל שהשביט כבר גרם להרבה בעיות בטבע. מה שקורה בפלורידה זה שייך לשביט. יש שם מצב מאוד מאוד קשה. בעניין הרשעים, יש מישהו אחד שיושב באמריקה. הוא הראש לכל הדבר הזה, לכל הרשעים. וזה לא ביידן, ביידן הוא כלום. ולא יודעים בדיוק מי זה. אבל תבינו, הרשעים גם בנו בונקרים בשביל האליטה.
ולמה? כי הם רוצים להיכנס לבונקרים שלהם בזמן שהכוכב השביט יבוא. כי הכוכב השביט מתקרב, והם יודעים שהקדוש ברוך הוא שולח את זה, והם יודעים שהם בסכנה. אז הם בנו לעצמם מקומות בטוחים, וככה הם לא צריכים לפחד. ולא כל אחד יכול להיכנס לתוך הבונקרים האלו, רק האליטה. יש להם הכל שם בבונקרים, בתי קולנוע, איך לגדל אוכל, מדפסות שמדפיסות בשר, סטייקים וכדומה שתוך מספר דקות מוכנים לאכילה, ועוד כל מיני דברים להשתעשע. תבינו עם ישראל, המצב הוא על הפנים, ואני חוזר שוב ושוב לחזור בתשובה, לחזור בתשובה. תהיו עם הקדוש ברוך הוא בלבד, תנקו את הפנימיות שלכם, תנקו את החיצוניות שלכם, תנקו את הילדים שלכם ואת כולם, כי בלי זה אין עתיד. ואלה שחושבים שהם חרדים ונותנים לנשים שלהם להתלבש כמו, אני לא רוצה להגיד מה, לא להסכים לזה. לא להסכים לזה, להסביר ולהסביר שזה דרך לא טובה. להתעורר. אנחנו בסוף. הכדור הארץ כמו שהוא היום לא יהיה ככה בעתיד. שליש יהיה לגמרי לגמרי בלי צורה, בלי אנשים, בלי בתים, הכל ייעלם. שליש יהיה פצוע קשה, אבל עוד יהיה אפשר לחיות בו. ושליש יהיה שוב ארץ ישראל האמיתית. האמיתית. וארץ ישראל תהיה ענקית, לא קטנה, ואנחנו נחזור לזה. אבל רק יהודים אמיתיים שיחזרו בתשובה. כמה אנשים יישארו? אני לא יודע. עם ישראל בעתיד הלא רחוק, אני מקווה שבקרוב מאוד היהודים יתחילו להבין מה קורה. החכמים והחכמות שביניהם יתחילו לחזור בתשובה, ואלה שכבר יודעים את זה יתחילו להחזיר אנשים בתשובה, שזה כבר התחיל, אנשים עושים את זה. אבל יש אנשים שעדיין הולכים עם רשעים ומאמינים בשטן, אבל אלו פשוט ייעלמו, הם פשוט ייעלמו. זה לא סתם עם ישראל, אומר בנימין, אבל עם ישראל חייב לחזור בתשובה, לחזור בתשובה. אנחנו צריכים להיות אך ורק עם הקדוש ברוך הוא ועם תורתו, כי בסוף, בסוף כשנגיע לבית המקדש השלישי, אנחנו נסתכל בשמיים ונראה שהוא יורד בנוי, ואנחנו רק צריכים לסדר את הבסיס שיהיה לו איפה לנחות. ואז עם ישראל הגברים קודם, ואחר כך הנשים, כל אחד ייכנס למקומו, וכל אחד ייכנס למקומה, וכולם יפקו משמחה. שאלה, מתי יתגלה מלך המשיח? תשובה, יש לנו טיפת זמן עד שיתגלה לגמרי, אבל לא הרבה זמן. זה הדור האחרון, זה הדור האחרון. הרשעים רוצים לשלוט פה בארץ ישראל, הם לא רוצים שיהיו פה בשום מקום בעולם יהודים, מטרתם להחליש מאוד את העם היהודי. והם משתמשים בכמה יהודים שלא מאמינים בקדוש ברוך הוא בתורתו, והם בוגדים בעם שלהם, והם משתפים פעולה עם הרשעים. אומר בנימין, אני פשוט נדהם שעד היום אנשים לא מפחדים ממה שקורה, ומסתובבים כאילו שלא קורה כלום. אבל צריכים להבין שנגמרה המסיבה, והכל זה רציני עכשיו. אני רק אגיד לכם את זה, שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון וגם ברא את אשתו, ולפני זה הוא ניסה כמה פעמים וזה לא היה מה שרצה, גם, כי גם יצירה זו הייתה עם משהו לא תקין. אז אחרי החטא, הקדוש ברוך הוא שלח את אדם הראשון ואת אשתו מגן עדן, ומאז הקדוש ברוך הוא עובד לתקן אותנו. וכל דור הוא לוקח בכל יהודי אמיתי חלק לתקן בו, עד שנגיע לאיפה שאנחנו צריכים להיות. זה תיקון, והתיקון הזה יהיה נצחי. זאת אומרת שכל יהודי צריך לרצות לחזור בתשובה לגמרי. רק יהודים אמיתיים יוכלו לעמוד בזה, כי זה מאוד קשה בשבילם. רק יהודי יש לו את הכוח לחזור בתשובה שלמה, ואנחנו עדיין לא הגענו לזה, וכדאי להתחיל עכשיו. שאלה, למה בזמן האחרון יש כל הזמן בעיות? תשובה, בנימין אומר, הקדוש ברוך הוא עושה לנו דברים שנבין שרק הוא כל יכול ולא אף אחד אחר. רוב האנשים בארץ הם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, אבל עכשיו אולי יתחילו. כי יהיה מצב מאוד קשה, והרשעים רוצים לשלוט. אנחנו יהודים, יהודי יש לו שכל, יהודי יש לו לב, יהודי יש לו עדינות, יהודי רוצה מה שכתוב בתורה. הקדוש ברוך הוא עכשיו לוקח את כל הכביכול יהודים, הוא בודק אותם, לראות אם יש להם את התכונות האלו. ובדור האחרון הזה, הם יהיו אלו שיהיו הכי שלמים. זה יהיה הדור עם היצירה הכי שלמה של הקדוש ברוך הוא.
הקדוש ברוך הוא עבד ועובד על יצירה הזו עוד מלפני אדם הראשון ועד היום. ואלה שיעברו את המבחן ועוברים את המבחן, יהיו בעתיד חלק של הקדוש ברוך הוא. אנחנו פשוט נהיה חלק של הקדוש ברוך הוא. אין לכם מה לדאוג, לא צריך לדאוג, תהיו רק עם הקדוש ברוך הוא, וזה לא יהיה מפחיד. זה כן יהיה מפחיד בעתיד אם אתם לא יהודים אמיתיים, אבל אם אתם יהודים אמיתיים, ועובדים את השם יתברך, אתם תעברו את הכל בעזרת השם. עד כאן המסר של בנימין. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.